שלום לכולם, אלון דודי ראש עיריית שדרות. אני הגעתי למכינת שובו אחים להגיד תודה רבה לראש המכינה ולהגיד תודה רבה לתלמידים היקרים שברגע הראשון שפרץ 7 באוקטובר והיינו באסון הגדול הזה והמון המון משפחות פשוט ברחו כדי להציל את החיים שלהם ולשמור על הילדים שלהם. המכינה כאן, התלמידים היקרים אמרו אנחנו רוצים לדאוג לתושבים, והמכינה פה עירך עשרות תושבים מהעיר שדרות. ושאני רואה גם את השלט הזה שהמכינה הזו היא על שם שלושת הנערים הנרצחים שבזמנו פרצה מלחמת צוק איתן, זה מסביר את המהות ואת הרוח החשובה והרוח המיוחדת של המכינה פה. ומה שנותר לי להגיד בפסוק, פתח לבך ברחמים על בניך כולם לדורות ישמע. פתח לבך, הקדוש ברוך הוא רואה את המעשים ואת האחדות ואת הרחמים והנשיאת הנטל ביחד עם תושבי שדרות פה בעיר רחובות היקרה, עם ראש העיר ועמיתי כהן היקר שמלווה את המשפחות פה ורואה את החסד של התלמידים. אני רק מאחל למכינה, לראש המכינה, בעזרת השם שהמקום הזה יגדל ויפרח ויהיו פה עוד ועוד תלמידים, ולנו יש להגיד רק תודה רבה בשמי ובשם עיריית שדרות ותושבי שדרות על הטוב הגדול שאתם נותנים לנו. תודה רבה.